לכולם, היום נשחק פורטנייט, אבל הקטש אמיתי לנצח. לנצח. ברור. מה חשבתי לעצמי? בכלל לא חשבתי על להיות אחרונים. בכלל. להיות אחרונים זה לנצח, מטומטם. לא, התכוונתי כאילו להיות אחרון. לא מקום ראשון, מקום אחרון. תקשיב, עוד שנייה יתן לו כאפה של החיים. הוא הולך לעוף. Excuse me? זוכר איך נתנת כאפה לטלפון? אל תזכיר לי את זה. טוב כאן. אנה התחלת? לא, עוד רגע. אני יודע. בינתיים תרביץ לאנשים. לא, כרגע אני ארקוד. תרקוד, תעשה בובה. מה? למה יש לך מאחורי הגב פרוג עם כנפיים? קיבלתי את זה מהמיני באטל פאס, סיימתי אותו. רגע, מה? עלי, אני הייתי יכול ללחץ פה או עלי? לא יודע למה. פרוגי. אם מישהו צופה בסרטון הזה, הוא רוצה לתת לי אתגר שירשום בתגובות, אני אצא איזה סרטון פורטנייט ואולי אני אבחר את התגובה שלכם. אם יהיה רק אחד, אני אבחור ב100%. יאללה, נחי במגה סיטי. יאו. די, אתה יכול לדבר, כן? אתה יכול לדבר. כן, ברור. תראה את פרוגי, תראה איך הוא עושה. תראה. תחוצה. ראית? כן. וכזה כאילו קופץ. הנה, הרגליים שלו קופצות. והידיים. רגע, תראה. רגע. אוף, אני לא חצי. הנה. רגע. תראה. זה כאילו עכשיו עומד להתרסק. זה ככה. רוצה לעשות אולי קאץ' עכשיו? מה? אני מחליט. הקטוס שאסור לך לקחת את הנשק הכי טוב במשחק. אני לא יודע מה הנשק הכי טוב במשחק. אז אסור לך להשתמש בבניות. זה קל. האמת? זה די קשה, כי לפעמים אני בונה. לפעמים. היה שם טבע, אם לא ראית. אני יודע. אני הולך אליה. רגע. אולי אם יהיו מספיק לייקים ונעשה סרטון הבא, אולי יש לי עוד קאץ' בשבילך שחשבתי. תגיד. אסור לך להרוס דברים. עצים, בניינים, כלום. אסור לך להרוס קירות, כלום. ובניות של מישהו אחר. אסור. אסור לך להרוס כלום. חשבתי פריות. יש קאץ' יותר קשה. אז אתה אמור שאפשר לעבור את המשחק בלי הקילים. ואתה מת. זה קשה. וואו. היה לו גם שוטגן טוב. וואו, אמיל. נחזור אליכם? הבנתי. למה מתתי? נחזור אחריכם אחרי שאני אסדר את הבעיה. אוקיי. מי יודע איך השגתי רגע את הריקוד הזה, זה וזה וכמעט כל אלה, זה וזה עוד מלא דברים שיכתוב בתגובות, כי זה קל להשיג את זה, ממש, ועדיין אפשר להשיג את זה. והבעיה שאיתה אני הייתי נגד קבוצות לבד, אני הייתי לבד נגד קבוצות, אז לא היה לי גם סיכוי. אין סיכוי שם, אוי. וואי, אמיל קפץ מהעולם. בא. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. וואו. אתה נראה כאילו נפלת ישר אל הזה. ישר אל הסירה המעופפת, אפשר להגיד. בוא נראה אם זה יעבוד לי עוד פעם. איזשהו טריק שאני יכולה להעמיד את כולם. שזה אתה יכול מה? אם
יש טריק כזה שנוחתים באי הזה, איפה שאני נוחת, זה לא כזה היום. והנה יש ציפורי. אבל אם אתם רוצים לעשות את הטריק, אז אתם צריכים לנחות שמה. ועדיף גם לא לקחת נשק, לקחת ישר את הדגל פה, ואולי יצא לכם נשק לג'נדרי. והנה יש שם עוד מישהו, אם אתה רואה אתה דרוב מכיר גם את הטריק. נראה לי אני אקח נשק. כן, הנה הוא הלך לא, הוא לא הלך לדגל. אוקיי, יש לי רעיון יותר טוב. לנחות פה, תודה רבה. אני הייתי בוט. עכשיו הוא ישמור עליי בזמן שאני הולך למות. כדאי שהבוט הזה יעזור לך. וגם... לא! מה? וכן, הוא לא שומר עליך, חד משמעית, הוא לא שומר עליך. בוא נעשה עכשיו אתגר. אני לא נוחת שמה. אוקיי, תן לי אתגר למשחק שאני עכשיו הולך לעשות. אתגר למשחק. כל אתגר, אסור לפנות, אסור לקחת נשקים. יש לי רעיון, עכשיו אני אעשה את האתגר שרציתי. אסור לך להרוס שום דבר. לא אכפת, ידעתי את האתגר שלי, אסור לעשות קילים. טוב, נו, אסור לך לעשות קילים. ואני יודע איך לעשות את זה גם. בוא'נה, יש לי נשק חזק זה אבל. משהו עכשיו ירה? זה נשק של אופטימוס פריים. ספריים. מה הקשר לפריים? מה, אתה רוצה לשתות? אין לי פריים בבית אם אתה שואל. מה, איך הוא... תעשה גם כפיס, יש לך? ידעת לא, אין לי. אבל ידעת שיש בנינטנדו, יש לי בנינטנדו סקין. אוקיי. ככה אתה ישמע. לראות על כולם! כמה יריות? למה פגעתי? לא! סתם, זה לא אכפת לי גם כי זה לא מוריד חיים. קחי סנייפר. אני אקח את השטגן שלי למעלה. נראה לי. אני יכולה לראות מפה. מה, חשבת שאתה לא יכול? כן, כי שטגן זה לי קרוב. לא, מה פתאום? כן? אתה לא מה? יש כמה שוטגנים שאפשר מרחוק. אתה לא יכול לראות. אני יכול לראות אותך מרחוק? כן. יופי, אז אני אעשה את זה. לא, אתה לא תעז. אני אעז ואתה עז. לא. אתה לא תגיד לי אם אני עז או לא. אתה עז. ואתה מעז. אתה ברווז, אז... אולי זה לא חרוז, אבל אתה ברווז. מה? אני לא ברווזון הארנבון. אתה ברווזון הקקנון. אתה ברווזון התקנון. אתה ברווזון הקקנון. אוי. טרמלים. רגע, תתקן אותי אם אני יודע איך קוראים. הרובה הראשון שהעסקת קוראים לו שורטי? נראה לי. שורטי? זה שורטי? כן. אתה שורטי. אתה שורט. אתה שורט. זה שוטגן. שורט. תהי? מה? כן, ברור. ובום, בום. פגעת. לפחות. נכון, שכחתי. מה קרה? חשבתי שאנחנו... נכון, אסור להרוג אנשים. שכחתי. לא רק להרוג, אסור גם לפגוע. אבל כי אתה בן אדם. אז מעכשיו גם לא ידעתי את זה. בסדר, נו. אז קח את זה. רגע, אתה לא צריך... לא, אני חייב. אני יכול להביא אותו אבל. להביא אותו זה גם שיטה, אבל אסור לך לפגוע. אסור לך לפגוע, רק תברח. וגם לא נראה לי שאתה צריך כאילו לקחת תיבות. יאללה, במשחק הבא אני אעשה את זה. עכשיו אתה רוצה להרוג? כן. אז אסור לך להרוס דברים. לא מותר. מה? משחק רגיל פשוט, בלי כלום. בוא נחבאת לו מהצד. ברח. אומייגאד, הרסת דוכן חטיפים. יש לך מזל. הוא חורר אותי, יש לו נשקים אחלה. רגע, אני רוצה לפצץ פה משהו. בניות, אני לא אוהב אתכם. או-או. ביי ביי.
לא, לא, לא. אם פתאום הייתה בטעות מפוצץ את התיבה. אז הייתי מקבל עדיין את הלוט שבה. נו. הייתי מקבל. תיקח. להגיד לך איך אני יכול לנצח את המשחק הבא בלי כלים? לא. פשוט לקחת רק חיים. ואז ללכת לזון, להיכנס בו. ואז אף אחד גם לא יכול לראות, להרוג אותי רק חוץ מהזון. עכשיו אני אקבל את זה? זה אני יכול לקבל. איזה בקבוקי שיין. איפה? אתה הרגע שפכת. אלה. היה פה מדקיט ולא ידעתי. אני ראיתי אותו, אבל אני לא זכרתי איפה הוא. צריך כסף, למה אין לי כסף? נכון, קודם קניתי את הבוט המלוכלך הזה. שלא עזר לך בשום דבר. נכון, כי גרם לי למות. כן, תכלס כן. גנב לי כסף. תקשיב, אני אומר לך, הוא גנב כסף. כן, הוא בונה. תודה, אני אחליף פיסטול. זה לא כזה פיסטול, כי זה נשאר ממש טוב. רגע, אני מתקדם יפה. כן, רק שכמעט מתת על הבן אדם הראשון, אפשר להגיד. קודם מתתי על הבן אדם הראשון, מה זה כמעט? לא, במשחק הזה. יש פה מישהו. מעניין מי זה, וואו. אין לי מושג. חבל שהבוס לא מזדמן פה. למה אתה רוצה שזדמן פה? כי הוא מביא נשק אחלה. אחלה שברה, אחלה. הוא לא אחלה, הוא טוב, לי. ולאחרים לא טוב. אני לא יודע, יש כאלה שאוהבים מחוררים. הוא לא מחורר. ואני לא אוהב מחוררים. יואו! אני בשוק שמצאתי את זה. וואו. טבע! איך אני עובדת? וואו, אחלה כסף. אחלה קקה של יונה. זה לא שמתי לב מה קיבלתי בכלל. וסתם זרקת את הכל. תדמיין שמישהו היה לוקח לך את זה. והיה שם לג'נדרי. הייתי הורג אותו. הייתי רודף אחר ועושה. בקבוקי שיין. אני לא צריך בקבוקי. תמיד על הפקק, נראה אותך. אי אפשר להעמיד בכלל. אני יודע! לא, התכוונתי בחיים המציאותיים. אבל אין לי בקבוק. אה... הבוס! רגע, איפה הוא? הוא במגה סיטי? לא, בסה. אבל אני עדיין אנסה להגיע אליו. מצאת אותו? לא, הוא רחוק. אז למה צעקת? הבוס! חשבתי שהוא במגה סיטי. מה? הוא למה? קרוב למגה סיטי גם. קרוב, אבל לא במגה סיטי. וואו, איזה היגיון. הוא גם בתוך הזון. הוא השתגר בול בזון. הנה, סוף סוף, כמה דברים לחפש? רכב. עכשיו, בוס. ראית איזה נהגני? כן, עכשיו ממש. בוס, אתה תלך למות. אתה תלך למות? אני ארוג אותך, לא יודע עברית. תדבר בשפה נאותה. בסה. תעשה פרסה. אני לא יודע איפה אני בכלל הולך. אף אחד לא יודע לאנטון. מישהו מנסה להפגיז בך. להפגיז? או להרוג? אני אומר להפגיז. לא ראית אותו! אבל הוא מת, הוא היה גרוע רצח. תשיג לו את המאני. הבוס עדיין חי? לא, אבל אולי אני אצליח ככה, אולי יישאר שם לוטם בכספת. כרגע זה כנראה שאני לא אגיע בחיים. רואה? סוף סוף, הצלחתי. ממש הצלחתי. נראה לי יש לי פאנצ'ר. סקר כבר את האופנוע. כן, הבנתי, יש לי פאנצ'ר. מיל, איזה נהג אתה? יודע. אחד הטובים.
תסתכל, אפילו עם האופנוע פגעת ברכב. יש לך גם שיר. כן, כי יש רדיו. אני הולך לאיש פה, כי יש לו את הכרטיס ואני רוצה להרוג אותו, ויש לו את הנשק של הבוס, ואני ארוג אותו. אם יש לו את הנשק של הבוס. אז אני ארוג אותו! אבל הוא הרבה יותר טוב. למה אתה יורד במכונית? לא משנה שכך. בונה, הוא היה גרוע. הוא לא היה נראה... אל תדבר איתי, טוב? למה? היה לו את הלוט הכי... ממש מטורף. לוט הכי מטורף שנראה לי ראיתי בחיים. מה זה כאן משהו? אני לא יודע איך הוא גם לא זז, הוא לא עשה כלום גם, כן? כן, אז איך הוא השיג את כל זה? אין לי מושג, הוא עמד במקום. נראה לי הוא פשוט אמר, טוב, נו, אולי נצא מהמשחק בדרך אחרת. והדרך הזאת היא למות. הנשק של הבוס! מה הייתי צריך להרוג אותו? הייתי יכול גם לקרוא את הנשק של הבוס. אבל רציתי את הכרטיס, צודק. תמות רצפה. אבל היא לא עשתה לך כלום. חצפתי אותו. כסופית. חייבתי להביא לי משהו. כספת! סופית. כמה מטילי זהב. זה מה שאני תקשיב, חשבתי אם הייתה ככה נכנס בחיים המציאותיים, הייתי עשיר. היית מסופק לכל החיים שלך. תקשיב, לא, אני לא, כי זה מביא 7 כסף. מה? לא, בחיים המציאותיים אם היית מוצא כזאת סטפה של מטילי זהב, הייתי יותר עשיר מיסטר ביסט. כן. יותר עשיר בכל העולם משולב. איך קוראים לבן אדם הכי עשיר בעולם? נראה לי מיסטר ביסט, לא מכיר עוד. אני זוכר איך קוראים לו, אבל זה לא מיסטר ביסט. אז מיסטר ביסט מקסימום או שני או שלישי. בעשה שאתה לא יכול לקנות את הנשק של הבוס. יש לי אותו כבר. אז למה? מה? יש לי אותו כבר, רק... נכון! אני יכול. אבל אתה יודע מה לא בסדר? נו. שכאילו, אתה לא הרגת את הבוס, הרגת מישהו פחות טוב כי הוא לא זז. נכון. אז זה כאילו אתה סתם יורה, ווופ, מקבל רובת תותח. הוא לא תותח, הוא לא הכי טוב במשחק. זה לא הנשק הכי טוב במשחק, אבל הוא ממש טוב. נו! ממש טוב, אפילו אתה אמרת. יש הרבי. הנה מצאתי. תעשה עם הנשק של הבוס. יש לי בעיה פשוט שהוא בורח. אז יאללה, אז אני אפרוץ אותו. כי יש לי שטגן מטורף. איפה אתה? כולך בבוץ עכשיו? כן, מה איך זה הבעיה? יהיה מגעיל. איפה אתה חבר? אתה תשאיר עקבות, כולם ידעו איפה אתה. אין הקריבות במשחק. איפה הוא? חצוף! עשה לך סקילים. נו! היה שם! הנה, הוא בונה. זה רק כזה שוטגן מה שאני עכשיו השתמשתי בו. אוקיי, עכשיו הנה זון מגיע אליו, איזה יופי. לא, אני לא אקבל את הקיל, אבל הוא ימות. לא, מזאת אותך! תמות! הבונה זה בן אדם שיודע לשרוד בזון. הוא בכלל לא בזון. תפגיז! וואו. מה זה, הוא בן אדם טוב? כן, אבל הוא הולך למות עכשיו. עוד לא, אבל הוא הולך למות. גזגז אותו. מת. היה לו לוט כזה ממש גרוע ואני צריך לברוח כי מישהו יורה בי. ויש לאיש הזה שעכשיו ירה בי איים לא כזה רע. אבל אני לא יודע גם מאיפה הוא ירה בי. אני ראיתי, הוא ירה שם איפה ש... כן, שמה בדיוק. בדיוק לאיפה שאתה הולך, הוא היה שמה. תעזוב אותי בבקשה אדוני. אוקיי, לא, הוא בצד השני, הוא בצד השני.
מסתבר. אז רק כנראה שאתה סתם בונה. בלי לחשוב. לא, אני פועלת בניתי. אני יודע. אני חייב לברוח. או. יא רבי, משוטגן, הוא קרוב אליי. וואו. אוקיי, רגע. מצאתי הנה, אותו. תברח. לברוח. תשתה את המיני בקבוקי. אז זה, לא, אני לא צריך עדיין. אבל יש פה אופנוע. יש. אופנוע, תציל אותי. אמרתי לך לשתות. אתה לא מקשיב. איך הוא הרג אותי? אתה לא מקשיב לי. טוב, יאללה, תיתן לי דגה... אוקיי, נכון, שכחתי. אני צריכה עכשיו לאסוף רק קילים. רגע, מותר לי להרוג איתה בוס, כי זה לא נחשב קיל. עלית פה על משהו. ואז אני יכולה לקחת סלרפ. ואז אני יכולה לחיות בזון. לגור שם, עד אין סוף, שנייה לפני הנוד. איי, איי, איי. איזה סרטון פעם היה מטורף. עשיתי עם רביב אז, אבל לא הייתי יכולה להעלות אותו. למה? כי זה עשינו אותו דבר, הוא רצה ארוך לי, ואז הוא לא יכול לשלוח לי. למה? בגלל שהסרטון היה יותר קצר ממה שזה היה. ממה שאני צילמנו. והשגנו ויטורי רויאל בסרטון. מה? את זה לא ערכתם, אני מקווה. זה שלא ערכנו, אנחנו לא יכולים... זהו, נעלם. הוא היה פה קודם או של... הוא שונא אותך. הוא לא רוצה חיבוק. אתה לא רוצה חיבוק? בוא נבדוק אם זה בוט. קח נשק. לא, זה לא בוט. סתם, כן, זה לא בוט. אין דבר כזה בוט. אתה לא בוט. אתה לא בוט. אתה קקה שלי עונה. איזה דבר לך. אוקיי, יאללה, איפה נחתי? פה. הנה, יש לך את האי, החבר שלך. בא איתך לכל מסע. אין. ועכשיו הוא הפך להיות עית גדול. עכשיו הוא הפך לפיצקי ולא חמוד וקשה יותר. עכשיו הוא הפך להיות גדול. תהפוך אותו לגדול. לא רוצה מה זה הפך לקקה שלי עונה. הנה, הפך גדול. אבל הוא ורוד. אה, גדולה. או שזה בנזיני. זה לא בנזיני, זה רונלד. נראה לי זה גליידר של בנזיני. אני חושב שהעית זה חיקוי של בנזיני. גם אני. נראה לי זה ש... יש לי בנזיני עית? לא. יש לי בנזיני ציפור? לא. אולי. אולי תוכי. לא, אין לו, נראה לך באמת. שתכוון לו, תצלוף. יו, אם היה לך עכשיו סנייפר? לא, אני לא צריך סנייפר בשביל להרוג אותו. לא, אם היה לך עכשיו סנייפר, זה היה יותר קל להוריד לו. מה זה? פגעתי בו. והוא פגע בך 8,000 פעם. כן, אני שונא את הנשק שיש לו. הוא אומר לך, אתה ברח. אוקיי, איפה הוא? כשאני אומר לך תברח, אז תברח. סבבה? לא. ברח ככל האפשר. לא, אני יודע מה לעשות. הוא לא יודע שאני פה. אז תמלא חיים. שאני אעשה ככה. עכשיו מתי שהוא בא, אני אירה בו עם שוטגן, כאילו שיש לי. מה אתה אומר, לברוח? או איך אני אנסה להרוג אותו? כי יש לי נשק לקרוב. תעשי קודם כל נשק הרבה יותר טוב. הוא טוב, הוא טוב. הרבה יותר טוב. לא טוב. או, איזה פיראנה. לא טוב, הרבה יותר טוב צריך. הרבה. איפה הוא? הוא נראה לי... נראה לי הוא ברח ממני. נראה לי חושב שהוא למעלה. או שהוא עכשיו מאחוריך. אתה זרקת את זה? לא. הוא מעליי. או מאחוריך. הנה הוא, פה. הוא רגע שבר. הנה הוא. הנה. הלאה, תהרוג אותו. בורח, מה זה? וואו, כמה הוא איתך. מה זה? שונא את הנשק הזה. שונא רצח.
אני אוהב אותו בשבילי. ראית מה אני לא אוהב במשחקים האלה? את השוטגן הזה. הלוואי שהוא יוצא מהמשחק. הלוואי. למה? אבל אם הוא יוצא לך וזה בדיוק יוצא. לא אכפת לי. הלוואי שהוא יוצא. אתה רצית להשיג קיל? היא השיגה קיל. יואו, שכחתי! אסור לי להרוג! אני כל פעם שוכח! אמיל הודח. אוקיי, כל פעם תזכיר לי שאסור לי על המשחק הזה. במשחק הזה. הרבה. אסור לך להרוג. זה אומר גם שפה אסור לך. אבל אתה אסור לך להרביץ. מותר לי להרביץ, לא להרוג. מה? כן, אם אתה מרביץ יותר מדי, המטרה שלך זה לברוח. לא. אם אני יכולה לבכור. רגע, אולי נשחק עם חבר שלי, הלל? מה אתה חושב? שברור. אז רגע, נחזור אליכם אחרי זה. אבל לכולם, אני יום נקוד, נדמשך את הסרטון. אוקיי, יאללה. אוקיי, נכון לזה. אני לא יודע למה אני מטומטם, אבל לא עושה בלי בניות. בלי בניות. בלי בניות. לא אמרת שאסור לך לעשות קילים? אבל אמרתי שאסור לחברים שלי לעשות קילים. מה? לא אמרתי שלחברים שלי אסור קילים. אבל הוא לא משחק ככה. על מי אמר? שאני עושה על קבוצה. שלוש שלי השכנים אני לא רוצה לעשות את האתגר הזה, זה קשה. אני הייתי עושה את זה בקל. אני הכי טוב בפורטנייט רק בלברוח. לא, הביטוי הכי גרוע בלעמוד במקום. מה? איזה שקלן. תקשיב, הוא כמו עמוד. אני לא. עמוד. מי שהרגת הוא יעמוד. אה? אתה לא זוכר שמי שהרגת הוא יעמוד? לא זז. הוא גם היה עמוד. ככה. הוא לא זז. הנה עכשיו הוא היה בדיוק כמו הדמות שלך כשהיא מחכה. לא זז. לא, הדמות שלי עושה את זה. צפרדע. איזה נקוד נעשה? תעשה חיבוק. בוא נראה אם מישהו עושה לך חיבוק. רגע, בוא נבדוק אם מישהו עושה לך חיבוק. אנשים יכולים, אבל הרבה פעמים הם יהרגו אותך. לא, הקבוצה שלך. הקבוצה שלי תעשה. תעשי איתו. תעשי עם הצהוב. הוא לא יעשה. יש אנשים שמנסים לעשות כאילו עם בוטים ואני לבד כאן בקבוצה כי אין אף אחד בקבוצה. אבל בוא נחכה. אולי יצטרפו, אבל בינתיים תעשה למישהו איזה חיבוק. אולי הוא תשתרף אליך, תעשה לו חיבוק, נו, תעשה לו. רגע, אתה חייב להיות איתו, אתה חייב להיות לידו. לא, הם פשוט בורחים. כי כולם שונאים אותך. בפורטנייט. הלאה, תעשי. לא שברחת, אני ארוג אותך. בום! הנה, יש פה מישהו. יש פה. נכון, יש פה הרבה אנשים. תעשה לו חיבוק. זה בא, הוא מנסה... הנה, עם הקבוצה שלך. יש לך קבוצה? מישהו? קבוצה. נחזור אליכם אחרי שאני אתקן את הבעיה. בואו. חיינו וסידרתי את הבעיה. עכשיו יש לו חברים, בינתיים על באה. תעשה לו חיבוק. כן, ראיתי אותו, הוא זז. מה קרינה? הוא לא אוהב אותי, הוא רק יראה. ראית שהוא הביא לי כפה? כן. איפה צהובי? הסקד לי יפה וגם יש לו כתר. מה? עשה לך! דבר איתם, נו. היי. דבר איתם, נו. שאלתי אם לא נעים, אף פעם לא נעים. יאללה, אני אוכלת עם צהובי. אני אוכלת פה לא פה. רגע, תנסה שוב, דבר איתם. הלו? הלו, שומעים? אם נגיד להם שאנחנו בסרטון.
אני לא יודע איך להגיד באנגלית שאנחנו בסרטון. הם מדברים אנגלית? כנראה. יואו! אני בשוק! מה? אני בשוק! אני רוצה לעשות משחק כרגיל, כי מצאתי את הדבר הכי מטורף בעולם. אומייגאד! כדור! קמע-מע. כדור סגול! לא, זה תעשה קמע-מע. קמע, תעשה בערך. אני לא יודע איפה יש אנשים. אז כשאתה מוצא אנשים תעשה, הנה קמע, לא, זה חבר שלך. לא, זה לא חבר שלך. תעשה לו קמע. טוב, נו, הוא היה גרוע. לא היה נשקים. מה? בוא'נה, הולך. וואי. אני אעשה את הקמע-מע. טוב, לא פגע בה. פגע בה. איך פגע? ולא. אוקיי, כן, עכשיו אני משוכנע שזה פגע בה. מה? פואה בבויה. כמה אנשים? תחררו אותי! לברוח. לנטוש את הספינה. נוק. תודה, תמות. אני לא אוהב אותך. חבל שלא יהיה... אני צריך כדורים שוטגן. אתה חצופיק. תמות. יש לו גם קמע. תודה. קושרת, אתה מתאים עליה. אוקיי, יאללה, בוא ניקח, בוא נעיף. אני בשק שהצלחתי לשרוד. כן, על 42 HP. יהיה לי יותר. לא, עכשיו יש לך. יש פה מישהו. נראה לי. קודם כל תמלא חיים ואז תתעסק עם אנשים. אוי, יצא לי חרוז. קודם כל תמלא חיים ואז תתעסק עם אנשים. ספלחשה. אני לא יודע איפה יש חיים. ספלחשה. וואו. לא היה פה חיים! חיים, משה. זה נשק ממש טוב מה שעכשיו לקחתי. חיים. אומייגאד, איך נבלת? גם אני התחלתי לרעוד. מה? הוא מעיף? זה רק עניין שמעיף עכשיו. מה זה, מכונית? לא, זה אבן. אבן בצורת מכונית? איפה הוא? זה לא מכונית! מרחוק זה מכונית. ואתה לא יכול לשנות את דעתי. אני כן, זה אתה לא לא, מכונית. נעשה אותי. אני שיניתי, זה נעשה. לא מכונית. זה מכונית. זה לא. זה אתה מכונית! מה? אז אני מקווה שאני פרארי. לא, אתה לא. אתה פרווארי. אתה יכול להפסיק לברוח אדוני האיש? הוא הולך להיות פה קרב. לא, לא היה פה. זה היה קל, הוא פשוט ירה באוויר ואז הוא ברח. יואו! מה? אתה לא יודע מה זה. נכון. אבל אתה אמרת יואו, אז אני נבלתי. שקים הכי טוב במשחק, לדעתי. לדעתך, אבל זה לא נכון. לא, זה לא רוצה. 4 הריגות. הבאדי גו, אקי קקי קקה. 79 אנשים, רק אומר. ומה עם הקבוצה שלי? נו. מה? לא, כולל. רגע, הם עדיין חיים? כן. זה כתוב גם בצד. לא כתוב. זה מראה. אם אני עכשיו אמצא חיים, יש לי חיים מלאים. אני לא צריך ביג, אדוני. רגע שתיתי. אומייגאד, איך זה נשמע כאילו אתה פורץ דלת? בום. פורץ. אם פתאום יש שם מישהו, אתה פורץ והוא הורג אותך. זו הייתה פריצה? ואז יהיה בבום! תלך לכיס בענן, תיכנס לתוכה. אתה תיכנס לתחת שלי, אז... תיכנס כבר. לא. יש לי שקים יותר... אני יכולה לפרק את הכיס שלי בענן ועושים עם השקים שיש לי. אז תפרק, נראה אותך. קיוויתי שיהיה פה חיים. את חיים משה. חיים משה, כן חיים משה. חיים משה, חיים כל היום. חיים! זה טבע, לא חיים. חיים. אבל יש בה אולי חיים. חיים! הנה חיים. שיש לי חיים מלאים.
והנה עוד חיים. לא. לא. אני לקחתי חיים, חיפשתי. שיש לי חיים מלאים, יוצא לי אז זה שממלא את כל החיים שלך. מה? המשכתי. אמיל, מה אתה תעשה? הולך לבוס. לא הולכים לבוס. יאללה, הולכים לבוס. בומס, בום, בום. אני נתנתי בוקס לפנים של... אני כזה מטומטם כי יש לי ספיידרמן. ולא השתמשת בו עד עכשיו. נכון! לא, הייתי פה קודם. וואו. סטוואקה, בבום! מה? אחד נוק. ראית? תראה איך הם מקפצים. נשאר לך הבוס והעוזר שלו. לא, רק את הבוס, את העוזר שלו. לא, מקודם. מת. ביי ביי. תביא לי את העשק של הבוס. עכשיו אני רוצה את הכרטיס. זה היה ממש קל, כי פצט, הם עשו ככה. כן, וסתם השתמשת בקמע. היית יכול להשאיר אותו. נכון. אבל אם היית מוצא עוד, אתה כבר מזליסט. כאילו כבר מצאת 3? מה 3? עם קמע. לא, מצאתי שתי פעמים את הקמע. לא, אמרתי אם תמצא, יהיה לך מצאת 3. צפרדעי. אף פעם לא הייתי בכספת פה. דווקא את זאת נראה לי אף פעם לא הייתי. יש פה דברים שווים. אני אקח את הסלרפ. קמע. תחשוב שוב, אמיל. לא. חשבתי. מה חשבת? אם אתה מוצא את הקמע הכחול. אם אתה מוצא את הקמע הכחול. איזה קמע כחול? מה, לא ידעת שיש קמע כחול? במשחק כן. נו, אם אתה משיג אותו, אני בשוק. ויש לך בדיוק את הסקין של נארוטו. איך אין לי? לא, אמרתי אם, ותשיג בדיוק קמע כחול. אלה חבר שלך. נכון. תעשה חיבוק. הוא עשה איתך, הוא חבר שלך. כן, אני יודע. אני סימנתי שם, אם אני שמתי את הנשק הזה, שזה שנחשב מחזיק, זה אומר שפתחתי את הכספת, אז... לא, אל תגיד לי. יואו! אז יש שהמשחק הולך לקרוס. למה? מה למה? חשבתי שהוא הולך לקרוס. חשבת, אבל זה לא נכון. אתה סתם מבזבז יריות על הבוטים. לא. הוא הביא לי כדורים. כדורים? לא עוזרים לאף אחד. יותר כדורים ממה שבזבזתי עליו. יש משהו. יש פה מישהו. כן, שמת לב. וזה החבר שלי. אני יודע. הבנת מה אמרת רגע? נראה לי דיברת ג'בריש. גם אני דווקא חושב. אני לא יכול להחליט. לא, יש פה מישהו. חברי, תמות. מקווה שהחבר שלי ימות. למה? אני עשיתי את כל הקילים. יש 4 קילים ולי יש 4 קילים. עכשיו יהיה 5 קילים, ולכולם שלי. כן, הוא עושה רעיון טוב. הנה חבר שלו. וואי. אתם הולכים פה מכות. הרגנו את כל החבר'ה. אימא'לי! תגיד לי, חשבת גם שהוא חלק מהם? כן, בוא נבלתי. תעשי לו חיבוק, תשאלו. וואו. תראה את הידיים שלו! אמא, זה מפחיד. בוא'נה, הוא הרג את ספרדי. ראית? הוא החזיק עם הידיים החשמליות שלו את ספרדי. ספרדי.
גם לא יש את צפרדעי. כן, כנראה גם תהיה, לא כשקנה. תפסיקו לרקוד כבר. למה? מה? וכמובן צ'ולנות ברצף 2. מסע! תראה כמה פעמים הוא נצח ברצף! 22! מה? זה פי 20. הוא אוכל פיצה, הוא מגרה אותי, אני לא רוצה פיצה. תביא לי פיצה! כמה פעמים הוא? 0. לא, 1. 1 זה אומר שהוא ניצח רק פעם אחת. לא, הוא ניצח פעם אחת ועוד פעם אחת, ואתה ניצחת פעם אחת ועוד פעם. היום עשיתי ויקטורי רויאל והשגתי את השני. וואו. לא צריך להגיד, וואו, שאני בעצמי קקה שלי. תראי כמה נשים! תקשיב, זה כמעט תחילת המשחק, אני רק נוחת ואני מת עם 20 ומשהו אנשים. ואתה לא זוכר שאמרתי שיש 80? עכשיו 49, זאת התקדמות רצינית. תקשיב, מה הקשר? אני מתחיל משחק, מת בתוך 20 ומשהו אנשים. 51 אנשים. תקשיב, כמה היה קודם? 49. אני שונאת שזה אנשים, כי הם יכולים לרפות את חברים שלהם. כן, ובלי אנשים מתת על הפעם הראשונה. כן, ואמיל, וכשהיית בלי אנשים מתת על הפעם הראשונה. וואו. וואו, באמת, וואו. שאלה לדעתי מה לעשות. לא, מה? הוא טומטם את זה, נדמה לי. פשוט התחלת לקפוץ. לפחות הצלחתי, לפחות הגעתי. מטומטם? או שנדמה לי, תגידי. בונו, הוא ניסה לבצע. חשבתי שזה מישהו. אז זה בוט. נכון. הוא ניסה לפצלח אותך. נכון? נראה לי הוא ראה את הגנת את התיבה הזאת, הוא רצה לגנוב לי אותה. לא, אם החתול הזה מביא את התפקיד של החתול, אני מת. לא, הוא מביא לי דברים שיש לי כבר. לא, יש לי יותר טובים מזה. פשוט זה. הוא הדינוזאור. דינו, מי ניצח? דינו זה, ועכשיו אף אחד לא ניצח. וואו, מה קורה פה? היה פה מישהו. רגע, הוא היה בנוק או עכשיו? כן, עכשיו הוא בנוק. הוא היה עם הצופים, הוא פחד לטבוע. לא, ככה זה עם שתנוק. אני לא צריך את הנשק הזה, יש לי אותו לג'נדר, תעזוב אותי. הוא לא עשה לך כלום. קקה, אני ארוג אותו. תברח, כן, תברח. בטעות ירעתי. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אחרי שיש לי חיים אני אפוצץ את זה. כי למה? כי אני שונאת. אולי מילית לו בכלל? לא מילית, היה לי 100. לא, אמרתי שלא. שהוא מילית לו. נכון, לא מיליתי. היה פה מישהו. נראה לי שיש פה מישהו. שמעתי אופנה טוב, אמיל, נראה לי שצריך לעשות חלק 2. תקשיב, אתה יודע כמה דקות אנחנו כבר מצלמים? 43 דקות. אני ככה מחזיק את המצלמה. אוקיי, בסדר, אחר המשחק הזה. סבבה. גם אתה שומע את האירוטה שנראה כעני. נראה לי רק אתה. סתם, אני שומע. אתה רק אתה. וואי. ידעתי שיש פה יריות. לא שיש פה יריות שמישהו יורה יריות. בוא נראה מי ייקח את הקיל, אמיל. אף אחד. מישהו גנב. לא, הוא עוד בנוק. ואתה לא לקחת את הקיל, מישהו אחר. ומי ייקח את הקיל הזה? מעניין לדעת, אמיל, ברור שלוקח את הקיל הזה. בם. היה לו סלרפינג. למה אתה ממלא סתם? נכון, כי אני יכולה לקחת אותו עוד פעם. יש פה עוד אחד. יש פה יריות. לא יש פה יריות, מישהו יורה יריות. לקבוצה שלי. זה קמע-100. מה זה? זה לא קמע-100. זה כן. זה היה קמע-100, אז למה זה היה כל כך איטי? ככה זה. מי מספקה? כשאתה עושה את הקמע-100, זה נראה איטי. כשאתה עושה את הקמע-100 זה מהיר בטירוף.
זה נראה מהר בטירוף. כי מישהו אחר עושה, זה הדבר הכי לאט בעולם. יש פה את הנשק של אופטימוס פריים, אבל אני לא יכולה לקחת אותו. כי כי יש לי נשקים הרבה אלף יותר טובים, לדעתי. דעתך. ותיקח לו את הקיל, כמו את אומייגד, הוא פשוט נשרף. יאללה, למה אתה בורח, חבר? אתה נלחמתי לך, מה? מה? איפה הוא? הוא כל פעם מסתובב אחרי העץ ואז נכנס למכונית. יאללה, תהרוס לו את המכונית. תגיד לי, למה לברוח? והנה המכונית שלו עולה באש. כן, התפוצצה. יאללה, הוא שם אז. קפוץ! הבאג הזה הציל לי את החיים. איזה? היה לי באג הפטריה? כזה שנפלתי, ואז זה שיגר אותי למעלה. איפה הוא? אמור להיות פה בסביבה. וופטה! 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 למה אתה אומר ורוסטה? אסור לי? אבל למה? אומייגד, מנסים לראות בך. מישהו. אולי זה אותו איש... אומייגד! זה רק עניין שסלחה כ100. לא, זה לא כמה 100, זה הנשק של אופטימוס פריים. אבל זה כן פגע בי. הרבה. יאללה, חבר, תהרוג אותו, אנחנו יכולים. לא! הוריד לי את כל השילד. הבן אדם המסריח הזה. אין לי מושג גם איפה הוא. או נראה לי הוא על העץ. לא, אני מת. אומייגד. לא, אני מתתי. אתה בנוק. אתה עוד לא מתת. אוקיי, כן, תבט. חד משמעית מת. חברי קקה. זה מה שהם. לא, אחד בא נראה לי אליי. אחד בא אליי. תודה, אתה גבר גברים, אדוני. הגבר הגבר. בוא'נה, הוא מוכן להקריב את עצמו. לא, הוא מסלרפ. באמת? כן. בוא'נה, זה מזל. ואתה בלי. לא, אתה לא. שמתי סלרפ. עכשיו זה סבבה. אין לי, לצערי הרב אין לי ספיידרמן. כן. אני אימתתי כי רק בגלל שניבלתי, כן? אתה ראית את זה, נכון? מישהו ירה בי מאחורה ומקדימה. וואי, אני מת מקור, קשה לי לצלם כשאני כזה. עכשיו יורד לך חיים, חד משמעית. אני אקח סלרפ על מדהים. על השנייה האחרונה. אומיי. אין לי סלרפים אבל. חבל שזרקת את השני. אוי, שיט. מי שהרג אותי, פגעתי במי שהרג אותי קודם, זוכר? אז תהרוג גם אותו. אבל אז הוא ברח, כי, כן. כן, דיבלת, חשבת שיש משהו מאחוריך. אוי, נו, תראה לי מצאתי. וזהו, זהו. או. בסדר, הולך למות. עדיין. אז הוא מתקרב אליו. גם אליי. אני בורח ואני מת. חבל שאין לך עוד סרט. יש פה עוד אנשים. כדאי לך לברוח, חד משמעית. משמעית אני בורח. אין סיכוי שנגמר כאן. 11 אנשים. חבר שלי מת. אוי, לא. לא, הוא לא מת, הוא בנוק. עוד לא. הנה הוא אומר, נכון, עוד אתה בית חיים ממך. נכון, אין לי חיים גם. החבר שלי היה אצלם. לא! אומייגאד. תראה כמה אנשים! אם הוא מנצח, הוא גבר הדברים. אלוף העולם. כן, זה רק הוא. רק הוא נשאר, ויש לו 2 סלרפים. אז ברור שהוא מנצח. הוא מסופק, יש לו. הבנתי, הוא עושה רעיון טוב. מה הוא עושה? אני מחכה עד שזה יהיה 1v1 או הוא נגד כמה אנשים קצת.
ואז או הוא שפשוט יישאר- שהזון יתקרב, ואז כזה הוא ישים ישראל, ואז הוא יהיה אתה בחזון. בקיצור ישראל? לא אמרתי ישראל, תשמע מה אני אומר בכלל. טוב, אבל הזון מתקרב אליו. בסדר, נכון. עדיין לא... בוא נראה מה הוא הולך לעשות. נראה לי הוא הולך לעשות לי שם... עדיף שהוא יגיע לאמצע, לא לאמצע. לא, כאילו שם את לצד. החזון ועדיין יש האחרון ימות. אתה מבין אותי? הנה, הוא חייב... הנה הוא בורח מהזון. רק עכשיו הוא קלט את זה, כן. לא, נראה לי פשוט הוא חיכה. למי? עד שהזון יהיה לידו. הנה, זה מי שהרג אותי. תהרוג אותו, יש. נקמה שלמה. או מישהו, אתה יכול לקרוא אותו, אתה יכול. תרכב, אם תגיב, תהרוג אותו. כן, אתה יכול. יפה. וואו, הוא טוב. הוא טוב, יש לו כתר, מה הוא טוב? רק אני והוא נשארנו בתוך המשחק. לא! קרוב, זה המשחק קרוב. חכה. הוא הולך אבל למות. הוא חייב לשתות, נו שתה. אוקיי. שתה. זהו, תקשיבו, הוא הולך למות לדעתי. כן, הוא מת. הוא לא, הוא חי עדיין. תהרוג אותו. מה הוא עושה? הוא ברח מי שעכשיו הוא הורג. אוקיי, מושלם. אוקיי, יאללה. הוא נגד קבוצה. בוא'נה, זה נראה לי הולך להיות קשה. אבל בשבילו נראה לי זה הולך להיות לו קל. לא, נראה לי זה קשה גם לו. הנה, אתה רואה, הוא לוקח מלא סלרפים. נראה לי זה זיגי? לא, זה לא זיגי. בוא'נה, הסלרפ הזה? הסלרפ הזה מתו. כן, מציל לי הרבה חיים. מציל לי כמעט... לא, הוא הולך למות. נראה לי. אני לא חושב. בן אדם כזה... לא, מזון! מזון לא. אין סיכוי למת מזון. אין סיכוי, כי תראה, איפה האנשים? לא, יש שם מישהו! להתחלה, ברח, חבר, אתה יכול לברוח! יואו, 1v1! אוקיי, יאללה, 1v1! לא, אתה הולך למות! אל תיקח נשקים! טוב, אז כאן הסרטון ייגמר, אז להתראות. ביי.